יום שישי בצהריים, עוד כמה שעות אנחנו נשב לשולחן ליל הסדר ונתגנב רגע למטבח בבית ההורים ונראה מה יש לנו כאן כמה שעות לפני החג עם העמלה על הכנת התבשילים. הנה חלק מן התבשילים כבר מוכנים ומסודרים, ונתקרב עוד קצת שלום לך אמא. שלום ביתי היקרה. אנחנו מסוקרנים לדעת מה הם התבשילים שמאפיינים את יהדות מרוקו שיהיו לנו היום לתפארת בשולחן החג של ליל הסדר כמובן. אוקיי, ראשית אני לא הייתי במרוקו, אבל מסיפורים של אמא ואבא של ההורים שיבדלו לחיים ארוכים, למדתי כמה מאכלים מבית אבא ואמא. יש לנו פה, עכשיו אני מכינה חמין מרוקאי של פסח. מה כולל החמין המרוקאי? חמין מאוד מיוחד. אנחנו יכולים לראות את הבסיס שלו. יש פה בצל עם פולים ירוקים טריים. בעבר הייתי עושה גם צימוקים, אבל אין לי צימוקים כי השתמשתי בהם לבשר. הנה אתם רואים פה, יש בשר עם צימוקים, שזה מאכל מאוד מאוד אופייני במרוקו בפסח. הוא גם מתוק. המרוקאים מאוד מקפידים על אוכל מתוק. מי הגיע לביקור? האחיינים והדודים. אנחנו נחזור רגע אלייך אמא. אני אקח עוד מעט מהצימוקים האלה קצת ואני אשים אותם לתוך החמין יחד עם הפולים, כי בכל זאת זה מאכל שהילדים מאוד מאוד אוהבים. ומה יש לנו בסיר העמוק הזה? הסיר העמוק יש פה ארטישוק, שזה מאוד מאפיין את האוכל המרוקאי בפסח. אחרי הארוחה אז אנחנו מתענגים עם זה, אוכלים את זה. יש לנו פה גם את הקציצות בתוך קונכיות של ארטישוק עם אפונה. זה מאכל מאוד. וכל המאכלים הללו זכורים לך למעשה מתקופת הילדות בבית אבא ואמא? בוודאי, בבית אבא ואמא היו מכינים את המאכלים האלה ואני למדתי אותם מאמי. היא נתנה לי את המתכונים כל הזמן והתמחיתי בזה, והיום אני... אמא, שתפי אותנו מה יש לנו כאן בסיר המעניין והעמוק הזה, מה הולך להתבשל פה? איפה, באיזה... פה יהיה מרק מאוד אופייני, מרק מרוקאי, שזה מכיל שוב בסיס של פולים, גזר, תפוחי אדמה. ויש גם פאנץ', יש חידוש, הולך ללוות את המרק הזה. בוודאי, משהו מעניין. אנחנו נכין קני דלח. קני דלח, מעשה ידיי. זה קצת מפתיע שבמרק מרוקאי ישולבו קציצות קני דלח. לאחרונה זה פשוט לאחרונה, בגלל שהכנתי את זה פעם אחת, הילדים מאוד אהבו את זה, טרפו את זה, ומבקשים ממני כל פסח להכין את זה. אז אנחנו רואים כאן שילוב של מיזוג תרבויות במזרח ומערב. נכון. וכאן אני רואה שיש לנו גם חיימה, יש כאן דג מרוקאי. דג מרוקאי נסיכה, שזה חריף מאוד, התבקשתי לעשות את זה חריף. ובפנים יש שום ירוק, במרוקו מאוד דאגו להשתמש עם דברים מקוריים, דברים טריים, לא שום יבש. הם לקחו שום ירוק, ואת העלים שלו אני יכולה להביא ולהראות. זה למשל שום טרי, שעיקר התבשיל זה, אנחנו משתמשים עם כל העלים האלה. אני דאגתי שהירקן לא יחתוך לי את העלים האלה, כי רציתי אותם, אני מנקה אותם היטב, שוטפת. וזה תהליך שאת ראית גם בבית אימך. בוודאי, ואנחנו משתמשים בזה
לדגים, שזה בסיס של הדג, שני סוגי דגים, שזה דג נסיכה וזה סלומון. ומה כאן אנחנו רואים? והפלפל, שגם מאוד מאוד אופייני לבישול המרוקאי, הפלפל הירוק הטרי, שאנחנו חותכים את זה לשניים ושמים את זה על הדג, שזה נותן טעם מאוד מיוחד לדג. יש לנו פה, זה מאכל מקורי, אותנטי, מרוקאי, שבבית אבא ואמא היו מכינים את זה. בדרך כלל זה מתאים לתנור, אבל במרוקו תיגנו את זה בתוך מחבת עם שמן, וגם אני תיגנתי אותו. יש פה בסיס של תפוחי אדמה, מכית תפוחי אדמה, שאני עושה, מועכת את תפוחי אדמה, שולקת, מועכת, שמה את זה בכף יד, לוקחת, שמה בכף יד, שמה, בפסח אנחנו משתמשים עם קמח מצה, ביום חול האותנטי זה הקמח, שהיינו מטבלים את זה עם קמח, אבל בגלל שזה פסח, אני משתמשת עם קמח מצה, אני שמה ביד קמח שזה לא ידבק, קמח מצה, ומכינה משטח על כף היד, מכינה ביצים שלוקות, מועכת ביצים, עם כל התבלינים, פלפל שחור, מלח, אני שמה בפנים קצת מהביצים, מסלט הביצים, וסוגרת את הערובת הזאת, הבצק של קמח מצה, ביד שלי סוגרת את זה היטב היטב, מכינה צורה כזאת של זה, עם ביצה וקמח מצה ומטגנת. ואיך זה נקרא? יש איזה שם? פסטלים. פסטלים, כך קוראים לזה גם במרוקאי? נכון, פסטלים מרוקאים, שאו עופים בתנור או מטגנים, אבל המקורי אותנטי זה טיגול בשמן. טוב, אמא, אנחנו נניח לך לנפשך להמשיך ולבשל ולהנעים את... אני רוצה לזכור אם יש עוד משהו שעדיין לא אמרתי, חרוסת שהכנתי. במרוקו היו מכינים את זה. אז רק שנייה, אנחנו תכף נגיע גם כן לחרוסת, שהיא גם כן מאכל מרוקאי עם ייחודיות משלו. נראה במה מטבלים את החרוסת לקראת חג הפסח. עד כאן.